Your speaker is not working properly. לא, עזוב, לא יודעת למה הוא אומר את זה. לעשות continue recording? כן. זהו, הוא יכול להקליט את זה. היא אומרת שזה בסדר. היא אומרת שזה עובד, לא יודע. אני כבר... נראה לי, לא יודע. כן, זה לא נראה לי, כן, זה זה. ג'קי אומרת שזה עובד. שלום, גבירותיי ורבותיי, היום באיחור אני רציתי להגיד שעקב הידרדרות חמורה בבריאותי אולי כנראה זה הסוף של סמינר שאני בעצם לא התחלתי, אבל בפעם הקודמת אני בכל זאת הכרזתי רעיון חשוב מאוד על צורך הכרחי לפתח גישה אבולוציונית בכל מדעים הומניטריים, וזה לא קורה. אני שומע הרבה הרצאות, קשורים לכל מיני תחומים הומניטריים, ואין גישה אבולוציונית, ואני טוען שבלי גישה כזאת אנחנו לא יכולים להבין את עצמנו וכל התחומים כמו פסיכולוגיה, סוציולוגיה וכולי. אפילו שפה שלנו דורשת את הגישה אבולוציונית, ואין דבר כזה בכל הלינגוויסטיקה. כל הלינגוויסטים הגדולים עשו טעות אחת חמורה, שהתחילו חקר שפה, ללמוד שפה משפה עצמה. אני אמרתי ואני חוזר שאי אפשר להבין סיסטמה מתוך עצמה. תמיד דרוש קונטקסט כמה שיותר רחב, ואבולוציה זה קונטקסט הכי כללי, הכי רחב. וזאת גישה היסטורית. בלי היסטוריה אין תיאוריה. או שהתיאוריה הזאת יהיה לא עמוקה מספיק. שכחתי להצמיד מיקרופון. ובכן, אני הכרזתי רעיון כללי, גישה אבולוציונית בכל התחומים הומניטריים, כולל כמובן תחום פסיכולוגי ופסיכואנליזה, שגם כן התעלמה
אבולוציה. על זה אני דיברתי פעם הקודם. היום רציתי לעשות עוד צעד חשוב מאוד, או שני צעדים. אני חילקתי את כל האבולוציה 4 מיליארד שנה, חילקתי ל4 שלבים, אבל זה לא אומר שלכל שלב זה מיליארד, לא. גישה שלי היא אחרת. אני מחלק את כל התהליך ל4 שלבים, לא באופן כרונולוגי, כי כרונולוגיה באבולוציה, קודם כל תקופות ארוכות מאוד, דבר שני שגבולות מטושטשים, כך שגישה שלי היא אחרת. אני מחלק את האבולוציה ל4 חלקים, 4 שלבים, לא באופן כרונולוגי, שזה גם חשוב, אבל זה ככה בפלן צדדי, אחורים. אני מחלק את האבולוציה לשלבים לפי צורות או שיטות יצירת חיים. אפשר להגיד שאלה שיטות, או אלה הם פרדיגמות ביולוגיות, איך נוצרים, איך יוצרים את החיים בשלב זה, ראשון, שני וכולי. אז בשלב ראשון שולט, ואני קצת אמרתי את זה פעם קודם, בשלב ראשון שולט עיקרון של סינגמיה. סינגמיה, זה כששני סיסטמות, למשל אני לוקח אטומים, אטומים, אטום אחד מתחבר עם שני, והם ממש מתאחדים באופן מלא. הם הופכים משניהם, כן, הופכים לאורגניזם אחד, שנקרא מולקולה, כן. החיבור הזה, כזה פנימי, כזה מלא, כאשר בעצם שני סיסטמות, אפשר להגיד שני הורים, מולידים את הסיסטמה גדולה, את המולקולה, כן, הם מולידים אותה כאשר משמידים את עצמם, למשל מימן וחמצן, מקבלים מולקולה של מים. במים כבר אנחנו לא רואים לא מימן ולא חמצן, זה משהו אחר, כאילו ההורים, אם ככה להשתמש במילה, כן, הם השמידו את עצמם למען היווצרותו של סיסטמה חדשה, אורגניזם חדש.
אורגניזם חדש, וככה נוצרים חיים בשלב הראשון, כאשר אינטראקציות הן של מגע מלאה, כן? זה העיקרון. הוא היה ראשון, סינגמיה, והוא נשאר ראשון, כי היום גם כן תאים מיניים, שקוראים להם גמטות, הם מתחברים, יוצרים אורגניזם אחד, תא נשית, תא גברית, ספרמטוזואיד, כן? הוא חודר, הם מתאחדים וככה נוצר זיגוטה, מה שנקרא תא חדש, כן, שהוא התפתח, זה בעצם אמבריון, הוא התפתח לאורגניזם גדול. הזיגוטה עצמה היא מאוד קטנה, האורגניזם מתפתח בבטנה של אישה, וככה ההתחברות הזאת, סינגמיה הזאת, זה השיטה של יצירת חיים בשלב ראשון של אבולוציה. זה בעצם משהו מאוד דומה לריאקציה כימית, כי מגע היא קונטקט כזה צמוד, כן, והיווצרות של אורגניזם חדש, כאשר הקומפוננטים הם כאילו משמידים את עצמם, אבל זה לא ממש השמדה, זה לא מוות אמיתי. אני השוויתי את זה עם פסיכולוגיה שלנו, כן? אנחנו גם כן מאמינים, או רוצים להאמין, שמוות שלנו זה עברה של עולם אחר. עד כמה זה נכון או לא, אני לא אדבר, אבל חשוב יש קשר פה. אני אפילו שאלתי את עצמי שאלה בלתי בכלל אפשרית, כאשר אטום או איון של מימן וחמצן, כשהם מתחברים, הם בעצם משמידים את עצמם, הם מפסיקים להיות. אני שאלתי שאלה בלתי אפשרית, האם הם שמחים ממוות כזאת, כאשר זה לא מוות, זה בעצם עברה לחיים חדשים, חיים גדולים. האם הם שמחים או לא? נו, יגידו לי שאי אפשר לשאול שאלות כאלה, כי האטומים הם לא חיים. מאיפה אתם יודעים?
איפה הוא גבול בין חי לבין דומם. אנחנו לא יודעים. הגבול הזה. אבל מה מעניין, בהתפתחות אבולוציונית, משתנה את השיטה של סינגמיה, משום שאורגניזמים בים הם מתפתחים, הם גודלים, כן, ונוצרים אצלם התחושים מרחביים, כמו ראייה, כמו ריח, כמו שמיעה וכולי, וקודם כל ראייה. אלה מגעים מרחביים, ומה שקורה, אני קורא לזה, או שלב שני, זה שלב של מבט, שלב של דג, הכל ככה מוסכמי, כן, שלב של מבט. בשלב הזה הכל משתנה הפוך. אם בשלב סינגמיה היה דרושה מגע מלאה, ולא יודע איך להגיד את זה בעברית, התאחדות מלאה בשלב ראשון. בשלב שני, שלב של מבט, דגים למשל, הם בכלל לא נוגעים אחד לשנייה, והתרבות פה קורה, התרבות בלי מגע פיזית, ראייה. אני קראתי שלב הזה, שלב של מבט, או שלב, אפשר לתת עוד שמות, למשל, זה שלב של פן-ויזיוניזם. למה? כי שולט מבט, אין מגע פיזית. אני גם קראתי לשלב הזה טלסקס, כי התרבות ישנה, כן, אבל דגים לא נוגעים אחד לשנייה, כן, הכל דרך מבט, מרחב, כן, טלסקס. ועוד יש מונחים הכל מרחבים. בשלב השני הזה שלב ויזיוני, ויזואלי, תקראו איך שאתם רוצים, כן, זה השלב כאשר נולדה פסיכיקה. אני משתמש מילה לועזית פסיכיקה במקום תודעה, כי תודעה זה מזכיר לנו משהו מודע, לא מודע, זה מבלבל. פסיכיקה נולדה בשלב שני, בשלב ראשון היא גם כן הייתה בפוטנציה, אבל לא הייתה פסיכיקה בפועל. ובכן, שלב ראשון, סינגמיה, התקבלות, שלב שני,
טלסקס, התחברות של תאים של זרע בעצם, כן? בלי שהאורגניזמים עצמם, אם זה דג, אז דגים, בלי שהם מתחברים, אפילו לא נוגעים אחד לשנייה. כן, בשלב זה גם נולד, וזה מאוד חשוב מבחינה פסיכואנליטית, בשלב הזה מתפתח הרפלקס, פרויד משתמש, או פסיכואנליזה משתמשת במילה, במקום קומפלקס, זאת מילה של פרויד, בעברית זה נשמע כתסביך, וזה בכלל לא סינונים, זה לא שווה, כן? קומפלקס ראשון, דיברנו שזה סינגמיה זה מגע צפופה. בשלב שני נולד קומפלקס טלסקסואלי, ככה ביום יום קוראים לזה חשפנות ומצצנות. כל זה במונחים יומיומיים, כל זה מגונה. גם חשפנות, גם מצצנות. אבל הרפלקס הזה במשך בערך ככה 3 מיליארד שנים היה גירוי יחיד של חיים. לא היו גירויים אחרים. מבט. חשפנות, זה מאוד ככה מוסכמי, אני אומר, כן, ומצצנות. זה שולט בפסיכיקה שלנו עד היום. אנחנו לא תמיד מבינים את זה, כי קומוניקציה בין בני אדם היא איפשהו הופכת להראות עצמי ולראות את האחרים, ככה מדברים, כן, כל הקומוניקציה שלנו היא מתפתחת בסימן הזה. כך שלזלזל בטלסקס אסור, וזה מה שנעשה בתרבות אנושית. איך זה קרה? אתם זוכרים שבתורה כתוב, כן, עץ דעת, שמה, כן, אדם וחווה אוכלים את הפרי אסור, ומה הם משיגים מזה?
קודם כל, הם מבינים שהם ערומים ושזה לא טוב, והם מלבישים את החגורות של עלי תאנה, ואלוהים, כאשר ראה את זה, כעס וגירש את אדם וחווה מגן עדן. אלוהים, אז למה אנחנו מתנהגים הפוך? אנחנו מגנים דווקא את עצמנו, את גופנו, שגוף שלנו אסור, הוא הפך לצלם לא של אלוהים, כמו שכתוב בתורה, אלא הוא הפך לצלם של שטן. נו, אם זה שטן, אז בטח זה בושה וחרפה, וזה משהו מאוד מכוער. ככה לפי אידיאולוגיה קנאית, אידיאולוגיה שגרמה לאנושות טראומות פסיכולוגיות גדולות מאוד. אני חושב שכל התסביכים שפרויד ניסה איכשהו לרפות, הם נולדו דווקא בגלל האיסור הזה על גופנו. וחשוב לשים לב שאיסור ראשון הוא נפל דווקא על השלב הזה של טלסקס, שלב של מבט, כן, אשר שלב הזה, או עיקרון הזה, הוא שלט בטבע במשך בערך 3 מיליארד שנה. זה הייתה, להגיד טעות, אפשר להגיד ככה, טעות חמורה, שבעצם הולידה מה שאני קורא, ברוסית זה מצלצל טוב, פיגовый запрет, בעברית זה איסור של עלי תאנה, פחות קומפקטי. טוב, נולדה תרבות של עלי תאנה. תרבות שהיא מזייפת לגבי טבע שלנו. תרבות של איסורים אשר מפתחים את התחושים רעים בתוכנו, את שנאה במקום אהבה. כאשר סבל הוא נחשב כמשהו טוב ותענוג, כמשהו רע וכולי וכולי, זה אונס, אלימות על טבע שלנו. טלסקס הוא נשלל ראשון לפי תורה. למרות שככה נראה, למה דווקא
אדם וחווה השיגו מאכילת פרי מעץ הדת, למה הכל התרכז בבעיה כביכול קוסמטית, כן, כן, מבט לא, כי בזאת שוללים את השלב של מיליארדי שנים, כאשר מבט היה סטימול או גירוי יחיד להתפתחות חיים. ופרויד הגדול, כשיצר את הפסיכואנליזה, הוא לא לקח בחשבון כל ההיסטוריה הזאת, בכלל לא חשב לכיוון הזה, וככה פסיכואנליזה קיבלה התחלה לא נכונה אצל פרויד, התסביך הכי עמוק, הכי ראשוני, הוא בעצם תסביך אינצסטואלי בין כביכול הרצון העמוק שלו וראשוני, וזה אהבתו לאמו. לא, תסביך או קומפלקס טלסקסואלי הוא למיליארדי שנה יותר מוקדם, דהיינו הוא הראשון, ולא אינצסט, ולא תסביך אדיפוס, כל זה ייווצר בשלב הרבה יותר מאוחר. רק זה כבר אומר שאנחנו חייבים לעשות, אז לא יודע איך זה בעברית, רקירובקה, כמו בשחמט, כן, אנחנו מחליפים מקומות של מלכה, תורה, רקירובקה. אנחנו חייבים להגיד שקומפלקס ראשון הוא טלסקסואלי ולא אינצסטואלי, כמו שפרויד מפרש את זה. זה לא נכון. ואם אנחנו נחליף מקומות של הקומפלקסים האלה, נצטרך להבין מחדש כל הפסיכואנליזה, הכל משתנה. וזה מה שאני מנסה לעשות, לבנות את הקונספט אבולוציוני, הכל נראה אחרת. גם מבחינה תרפיסטית, מבחינה רפואית, הרי פסיכואנליזה זה שיטה של ריפוי, כן?
פרויד היה מניח את הפציינט שלו על השפה, ככה שפציינט אפילו לא ראה את התרפיסט שלו. ככה פרויד האמין שהמילים עצמם, התיאוריה שלו עצמה, ירפא את החולה. אפקט לא היה טוב. שללו מפרויד את פרס נובל, כי לא הוכיחו אפקט תרפיסטי במתודה שלו. ומאז כל הפסיכואנליזה, כל פסיכותרפיה הלכו בדרך מילים. בן אדם, פרויד עצמו אמר שבן אדם מבריא כאשר הוא מממש את הפנטזיות סקסואליות שלו. נו, אז מסקנה היא די ברורה, תעזרו עד כמה זה אפשר לפציינט, לבן אדם, לקבל את הסיפוק מינים שכל כך דרוש לו. ואחד מחסידיו של פרויד, וילהלם רייך, הציע את התיאוריה שלו שאנחנו, הוא היה גם מרקסיסט, הוא אמר, כן, חשוב לספק את הצרכים חומריים של בן אדם, חשוב, כמובן, אבל עוד יותר חשוב לדאוג על מימוש של רצוניו מיניים. אז וילהלם רייך גירשו אותו מכל המדינות איפה הוא ניסה לגור. בסוף הוא עבר לארצות הברית, במאה ה-20, כן, דמוקרטיה הכי מתקדמת, חופש מחשבה, חופש מילה. חופש דיבור, הכל שקר, תפסו את המדען הזה גדול, כן, ספרים שלו אסרו כמו נאצים היו אוסרים. אני לא יודע אם שרפו את הספרים של וילהלם רייך על הכיכרות, לא שמעת על זה, אבל את עצמו, את המדען עצמו, תפסו והכניסו לבית סוהר, כמו בימי ביניים, בלי הבדל. זה במדינה הכי מתקדמת במאה ה-20, כן, מאה של ידע, של מדע, פנאטיזם. ברוסית יש מילה מאוד טובה, לא יודע איך זה בעברית, מרקובסיה. תזכירו את המילה,
אני לא יודע תרגום לעברית, כן, אבל זה פנאטיזם. פנאטיזם עם מעורבות רבה של סדיזם בתרבות מתקדמת, כמו שבתרבות ימי ביניים, כן. תענוגות זה רע, הסבל זה טוב. ככה נדרש היה לאסור ובעצם להרוג את המדען הגדול וילהלם רייך. בסוף הוא מת בבית סוהר אמריקאי המתקדם הזה, כן, מת. ממה הוא מת? אנחנו כותבים שהתקף לב, אז אפשר לקבל התקף לב ממרקבסיה, מפנאטיזם הזה, אבל אני חושב שעזרו לו ללכת, עזרו, בעצם רצחו, חשב גדול. פנאטיזם בתחום מיני הוא נשאר כמו שהיה, והיום קיימת אינקוויזיציה מינית, ככה מאוד, ככה קולע מאוד נכון, הגדירה את זה עיתונאית גדולה, יוליה לטינינה, אינקוויזיציה מינית, כי בתחום הזה יכולים להאשים בן אדם שהוא 40 שנה לפני נגע מישהו ברגל, דורש מישהי ברגל, כן, ואז אלה נרשמים, גומרים את חיים בהתאבדות, כי מהאשמות האלה אי אפשר להתבדר, שם לא קיים עיקרון של הוכחה, עיקרון שעליו עומד משפט. אף אחד בתחום מיני לא מוכיח שום דבר. זה רע. למה רע? אף אחד לא מנסה להסביר. ולו היה מנסה, אז היינו מבינים דברים אחרים. בקיצור, שקר רב שולט בתחום מינים. כל הפסיכותרפיה, הפסיכואנליטית, בנויה על מילה בדיוק כמו שזה היה בימי ביניים, כן, בן אדם היה בעלי לקליר, לא יודע לקרוא לו, כן, והוא היה מספר לו על חטאים שלו, וזה היה מין גם כן פסיכותרפיה, אבל בלי ידע פסיכולוגית, גם בלי
כוונה להבין את הצרכים של בן אדם. מילים במקום לתת לבן אדם איזשהו משהו ממשי, או לפחות לעזור לו איכשהו לקבל את זה כאן בחיים. במקום זה באו איסורים, טבויים וכולי. וכל זה עושה טראומות לבן אדם. במקום לרפות אותו, כנראה הפעם אני אסיים בזאת, ואם בכלל אני אוכל עוד להמשיך בשיחות שלי, אז בשבוע הבא אני אנסה לדבר על אספקטים אחרים, אספקטים למשל תרפיסטים, כן, שבשיטה שלי אני בעצם הולך בעקבות פרויד עצמו, תעזור לפציינט לקבל סיפוק מיני, כי הוא זה שנותן לו או אושר או סבל. בינתיים מעדיפים את הסבל. זה משהו גבוה, כאשר תענוג זה משהו נמוך. השקר. אני חושב שהעתיד של אנושות קשור דווקא למחשבה של וילהלם רייך. מועדונים סקסואליים הם יכולים לעזור מאוד, משום שהיום נוצרים כל מיני התאגדויות של בני אדם, כמו מפלגות פוליטיות, הם מאוד רחוקים מכל הסוגיה מינית, מאוד רחוקים, שם אנשים זרים אחד לשני, התאגדויות כאלה לא נותנים משהו טבעי, משהו אקזיסטנציאלי, קיומי לבן אדם. כי שם אנחנו חברים, אולי באידיאולוגיה, אבל אנחנו נשארים זרים. כל החברה היא בנויה על זרות הזאת, זרות. אנחנו זרים. אתה חי בדירה ושכן שלך, אתה לא מכיר אותו בכלל, או שמכיר ככה, להגיד שלום, להתראות. זרות היא
היא שללה את הקרבה משפחתית. זה מה שהכי חשוב, קרבה משפחתית. היא בנויה על מה? היא בנויה על מין. משפחות נוצרים על בסיס הזה, ושם נוצרים קשרים טבעיים, קשרים מאוד צופים, כמו שבשלב הראשון של אבולוציה, אתם זוכרים, סינגמיה היא קורית גם במשפחה, הורים הם מקיימים יחסי מין, אבל הילדים זה משהו אחר, אבל קרבה הילידית הזאת, היא נשארת והיא שמחממת את הלב של בן אדם, היא הקרבה הזאת, זאת תנאי של חיים, חיי נפש וחיי גוף. כך שחשוב להבין את השלבים של אבולוציה ומשמעותם לפסיכולוגיה שלנו של היום. אחרת אנחנו לא נבין הרבה דברים, שום דבר לא מבינים בלי גישה היסטורית, אבולוציונית. אני לא בטוח שאני אוכל להמשיך, כי אני כמעט בן 89. בריאות שלי מאוד מאוד הידרדרה בזמן האחרון. אם לא אוכל להמשיך, אז אני יכול רק להמליץ, תקראו מאמרים שלי, כתבתי די הרבה מאמרים בנושאים שונים, בנושא פסיכואנליטי, גם כן לא מעט מאמרים, כתב עת בשם פסיכואנליזה, זה כתב עת רוסית, כן, הוא כתב עת אלקטרוני, הוא פרסם כל המאמרים, כמעט כל המאמרים שלי בנושא פסיכואנליטי. תקראו, תבינו, זה עשוי לעזור לשמור את הבן אדם אשר ממש כאילו נעלם, כן, הוא, הצרכים שלו לא מכבדים, ותנאי זרות ששולטת בחברה לא נותנים לבן אדם
שיכולים לתת לו את סיפוק נפשי, רוחני. תלמדו את הקונספט הזה של פסיכולוגיה, סוציולוגיה, קולטורולוגיה, אבולוציוניים. בלי אבולוציה לא תבינו שום דבר. ובכן, מקווה שעוד נתראה, מקווה, אבל לא בטוח, כי מצבי הוא גרוע. כל טוב לכם, תלמדו תיאוריות של מיכאל זבורוב. תקבלו הרבה. כל טוב לכם.